I want the light without the darkness. I want the sun without the rain. בחיפוש אחר הבתים היפים בישראל, היום אנחנו בסביון. דונם וחצי של בית, במשך שנה שיפצו אותו. בואו ניכנס לראות. אהלן, מה העניינים? וואו, איזה יופי. טוב, אי אפשר שלא להתייחס למחיצה המדהימה הזאת. אחד האתגרים שלי היה מצד אחד ליצור איזשהו open space, מצד שני חשוב ליצור איזושהי חלוקה של חלל שהיא לא באמצעות קירות. אז יצרתי את האלמנט של הדלתות פיבוט האלה. ציר שיושב בתקרה וברצפה, זה ציר אמצעי. בעצם להיות him ולהרגיש בלי. בעל הבית הוא הבן של מי שהיה שגריר ישראל באיראן, שקיבל הרבה חפצי אומנות ומתנות מהשאה הפרסי, הכל עם הקדשות, אם תסתכל כל כלי הכסף, השטיחים וחפצי האומנות פה, מסמלים ומספרים איזשהו סיפור. גם השטיח עצמו עם כיתובים ועם פרטים מאוד מדויקים. אנחנו נמצאים בסלון אחד, ואני רואה ממול עוד סלון. מצד אחד הסלון הפורמלי יותר. ומצד שני יש את הפינת משפחה, שכשמה כן היא. נוח לך, לא? מחוית ונוח. אני מבין שאת הרהיטים קניתם באיטליה. בעל הבית אמר לי, תשמע, אין לי בעיה להשקיע את הכסף הזה בריהוט. מעדיף לשים את זה על רכב סופר יוקרתי, בוא נטוס לאיטליה, אני אקנה את הדברים ב-50% פחות. מכל פינה בבית בעצם משתקפת הגינה המרהיבה הזאת. זה איזה סוג של מרכז הבית, הגינה הזאת. החצר זה מקום שמאוד היה חשוב לו מבחינה תכנונית. כל הזמן הם חוגגים פה במסיבות בריכה, ואם זה ברביקיו, יש פה אירוח ל-16 איש. אני מרגיש פה בריזורט מטורף בעולם. זה בדיוק מה שהוא ביקש. זה בן אדם שמסתובב בבתי מלון, והוא מכיר איכות ויודע איכות. בואו תספר לי קצת על המאסטר, מה מיוחד שם? המאסטר הוא חלל של 70 מטר, שהוא מורכב מחדר שינה גדול מאוד, שצופה כולו אל הבריכה. יש סוד אחד בבית הזה, שזה המטבח. ובגלל שהוא המשך של פינת האוכל ורואים אותו מתוך החלל הציבורי, היה לי חשוב לשמור על אותו דיזיין. מטבח כל החלק הנמוך שלו, החלק שהיה ישן, והחלטנו לשדרג אותו. הוצאנו את כל החזיתות הקיימות, שלחנו אותם לנגר, שייפנו אותם, צבענו אותם, יצרנו מראה אחר לגמרי. זה שיש תקציב זה לא אומר שצריך לשבור הכל. זה אומנם נראה גדול ולא מושג, אבל יש פה כמה רעיונות שאתם יכולים לקחת לבית שלכם. אל תזלזלו באוסף של סבתא. הרבה פעמים אנחנו יכולים להפוך אותו, בעזרת עיצוב נכון, לפיס בפני עצמו בבית. ברשותכם, אני נשאר קצת בבריכה. Your love is like wild wildfire. You got me pelican fly fly fly. קשת 12, הטלוויזיה של ישראל. קשת.